בחנות ירקות, והרגשתי לא טוב, הרגשתי שאני מצליחה להכניס אוויר, אבל בלי להוציא אותו. הרגשתי שזה לא התקף אסתמה רגיל, אבל לא ידעתי מה לעשות. אמרתי למאיר שיחכה כאן עם הירקות, ואני אלך לעשות במשף ואז אני אחזור אליו. כשהגעתי למגדל מים, אז עצרתי שמה. לא ידעתי מה הולך לקרות. ומשם אני לא זוכרת כלום. אני חזרתי הביתה, ואז שאלתי את אמא שלי איפה תהילה. למה שתחזור לפניך? אז אמרתי לה כי הייתה צריכה במשף. התיק היה על השולחן, אני מיד שולפת את המשף, אני נותנת לו רוץ אליה. היא כנראה הלכה לאט, כי היא לא הרגישה טוב, אז תלך אליה עם המשף ותחזרו. הוא רץ מפה. הוא רץ מכאן לשביל. הוא חזר בריצה. אמא, היא שוכבת על השביל, היא לא זזה. אני כולי, הלב שלי ירד. אני רצה, חמותי רצה אחריי. אני מגיעה לשם, הילדה על הרצפה שוכבת. אני עם חיים ביד, אז אני לא כל כך יכולה לזוז, אבל אני מסובבת אותה. הילדה כחולה כולה, יש לה קצף מהפה. חמותי היא אחות במקצוע שלה, אז בראש ישר עבר לי, תתחילי החייאה. היא הייתה כחולה כבר. ואמרתי, אני חייבת להתגבר על עצמי, השפיות. מהר התחלתי מה שזכרתי מהחיה. קודם כל לתת לה נשימה אחת עמוקה. באותו רגע היא פלטה את מה שהיה לה בקי ראשון. זה פתח לה קצת את הנתיב אוויר. והתחלתי עם המסאז' שלא הפסקתי, אפילו עד שהרגשתי את הדופק. יד אחת הייתה על הדופק, ואני ממשיכה עם יד אחת ללחוץ על החזה. קראו חייגתי למד"א, 101, אני מחייגת, התועמלנית שומעת אותי, אבל לא יכולה לדבר איתה. אני בינתיים יושב לי בבית כנסת, היה בין מנחה לערבית, אני ככה, אני לא אשכח את זה, אני עושה ככה, כולי עייף, מסריח מהטיעון. יושב ככה ולא יודע איזה דרמה מתרחשת 200 מטר מאחורי. רצתי לישיבה. אמרתי, שלפתי את אחד הבחורים, תקשיב, אתה רץ לבית כנסת ותיקים, יעקב שם, תקרא לו מיד, הבת שלו התעלפה פה על השביל, רוץ מהר. ברוך השם, לא היה לי זמן לחשוב. זה ישר להתחיל לעבוד. ממש קר לגמרי, כאילו אני מטפל בבן אדם זר. מגיע, יוצא עם ערכת כונן, מוציא דבר ראשון מה סטורציה, שם לה על האצבע, סטורציה 44. זה מת, כאילו. 44 זה מת, כאילו. אין מה לעשות עם אחד כזה. זה חוסר חמצן גמור. עכשיו, אתה גם לא יודע כמה זמן היא שוכבת ככה. תוך 3 שניות ממש, אנחנו מעיפים אותה על המיטה. הילדים ואני, הקטנים, אני מכניסה אותם הביתה, כל הזמן בלב. שיר למעלות, שיר למעלות, שיר למעלות, שיר למעלות. נתיב אוויר היה קצת מאוים, נשימות שלה היו ממש לא אפקטיביות. הריאות שלה גם כן, לא הייתה כניסת אוויר וצפצופים, והייתה תמונה ממש לא כיפית, והיא פשוט, היא נלחמה לנשום, וזה מה שעזר בשילוב של כל התרופות והחמצן וכו' שהמסנו עליה. איזשהו ממש, במטרים שלפני קפלן, שם ככה התחלתי להתפלל, רק לא ידעתי כל כך מה, ואתה מתפלל, ואתה אומר תהילים, מה שיוצא, כאילו...
אבל אז בום, אתה מגיע, צריך לרדת ולפרוק, וכמה שיותר מהר, ויעשה לך הרגש הולך. הם נוסעים, אני בינתיים לא יודעת מה קורה. הם מבחינתי נסעו, יעקב שם, אז כאילו הכל תחת שליטה מבחינתי. כל הזמן אני מתפללת שהוא יתקשר ויגיד שום דבר, הכל בסדר. ובראש יש לי את התמונה שכל הילדה כחולה, יש לה קצף מהפה. לא ידעתי עד כמה המצב חמור. כרגע היא חגיגה בת מצווה, כאילו, אבא, תרחם. כתוב עיניך רואות וקלות. הייתה במצב מסכן חיים באופן מיידי ובמצב קשה מאוד, והשילוב ההתחלתי הוא שילוב נוראי, שילוב של אלרגיה לחלב פרה בילדה, שיש לה גם אסתמה ברקע, שני הדברים האלה ביחד זה תמיד הולך רע מאוד. קנה נשימה של כולנו הוא בערך כזה, אז אצלה הוא הפך להיות בערך רוחב היקף של קשית של טרופית. רמת pH נורמלית של בן אדם בדם נעה בין 7.34 ל-7.45, שזה טווח של 0.10 בלבד. ה-pH שלה בדם היה 6.8. זה מספר חריג, האיברים והתאים לא מסוגלים לתפקד בדרך כלל, בטח לא לאורך זמן. זה יכול להוביל לספיקה רב-מערכתית, להפסקה של פעולות הלב, להפרעות קצב וסכנות חיים. זה מצב מסכן חיים באופן מיידי. לאורך כל הדרך הייתי בקשר עם הרב שלי, הרב טל, ואשתו, הרבנית יפעת, וכבר בשיחה הראשונה שאלתי אותו. אמרתי לו, תשמע, יש לי רשימה של בעיות שאני עושה, כאילו. אז על מה מהרשימה הגיע הסיפור הזה? אז הרב כדרכו בכל זה, מה פתאום לא להתעסק איזה בכלל, רק חסדים, חסד השם, עזוב אותך מדינים, כאילו, תפסיק, מה, חסד השם, תסתכל על דברים הטובים, מה שיש, שם אוהב אותנו. שום דינים, שום דבר, לא עוסק בזה בכלל. יפעת הביאה לי את הספר של הרב משה לוי, באמונתך, על כמה שהקדוש ברוך הוא טוב וכמה שהוא אוהב אותנו, והוא לא רוצה להרביץ לנו, והכל לטובה. הוא שלח לי את הקדושת לוי בשתי מקומות. הקדוש ברוך הוא לא מחפש אותנו בסיבוב. הוא אוהב אותנו. רוצה לתת לנו, יש לה הרבה מה לתת לנו. הייתי יושב שם, ישבתי ליד המיטה שלה, היה לי כיסא שם ירוק, ויושב, משנה את הדברים של רבי לוי יצחק. להוריד מהשכל אל הרגש, זה העבודה קשה. מה שמבינים להוריד להרגשה. עכשיו, לשנה את הדברים האלה כשעומדים לך כל המוניטור, כל המסכים של הנתונים שכבר למדתי את כולם, זה לא קל, זה לא קל. טיפול נמרץ שם זה העבודה. אתה מהר מאוד מבין שאין לך כל כך מה לעשות, אלא את העבודה שלך הפנימית. אתה במתח, אתה כל הזמן במתח, כאילו, פה ומשם, ומה יהיה, ומה קורה, ורגע אני עובד, אני לא עובד, רגע העבודה שלי, העבודה שלה, ומה, השתדלות, לא השתדלות, הכל רץ לך בראש, פשוט אתה נפשית מותש, אתה מותש. כשבן אדם מותש,
אז זה אומר שאין לו כוח לעבוד. זה קשה, זה נקודות קשות. היה לי איזשהו שלב אני זוכר שיצאתי מהטיפול נמרץ עצמו למבואה, ובדיוק יפעת התקשרה, ואמרתי לה שאין לי כוח. אין לי כוח. והמקומות האלה לא נראה לי שבן אדם יכול לצאת מהם לבד. זה נטו חסד השם. שבכלל מוציא אותך משם. מסתום מהתפילות שהציבור עשה כאן, כל התינוקות ששמעו פה תהילים. זה פשוט שזה מה שפעל. כי אתה כבר מגיע לכזה ייאוש של יאללה, מה שבא ברוך הבא. יאללה, סיימתי, אין לי כוח. ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה בינתיים בישיבה מצליחים בבית מדרש לארגן תפילה, אני לא יודעת כמה היו שם, אבל עשרות גברים מגיעים להתפלל. בשחלה, תהילים, ילדים, בשבתות. נסו לכמה צדיקים, לציונים של כמה צדיקים, להתפלל שם, אצל בבא סאלי, אצל הרב אליהו, אצל אחילה, אצל רבי שפוי. אצל רשב"י, עיר ועל הנס, מערת המכפלה, אני כבר לא זוכר, איך אנשים כל כך הרבה סיפרו לי, אצל הרב קוק, אנחנו נתפלל. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם, נמצא שנתברך. גם אחרי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם אחרי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם אחרי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד. באיזשהו שלב, דוקטור שפירו חשב להביא לה תרופה שנקראת ונטולין. מכירים ונטולין? כן. אני חייב להגיד שאני לא זוכר מתי פעם אחרונה השתמשתי בוונטולין ברכבים. זה גם לא תרופת מדף, היא לא נמצאת כל הזמן, זו עובדה שדווקא בקפלן היו כמה אמפולות להתחיל, ואחר כך בשיתוף פעולה, זה לא דבר ברור מאליו. אנחנו בסך הכל השגנו, אני חושב, איזה 15 פלקונים, 6 או 7 היו בקפלן, ואת השאר השגנו משאר בתי חולים עד שנאמר לנו שאין יותר בארץ, ואין צורך לחפש. בא אליי דוקטור שפירו, הוא היה שם, הוא לא הלך הביתה. הוא עושה לי, בוא, אין לנו מה לעשות יותר. הוא אומר, עשינו כל מה שאנחנו יודעים, כל מה שיכולים. האפשרות האחרונה שנשארה לנו זה מכונת לב ריאה. שאלנו את אחד החברים שלה, החבר של אבא שלי, דוקטור בראונר, שאלנו אותו לגבי מכונת לב ריאות, רק הזכרתי את מכונת לב ריאות, הוא אומר לי, לא, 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 לא. הוא אומר, השתגעת, זו תחנה האחרונה לפני הקבר. ואז הוא אמר לי, תשמע, יש מצבים בחדרי ניתוח, גם כן לפילים, לא ל-35 קילו, שמשתמשים מכונת הרדמה. מכונת הרדמה זה טנק שמשתמש עם כמה איזופלורן, עם כמה גזים חזקים ביותר, חוץ ממה שנכנס דרך הווריד. זה כאילו אמור להשבית טנק. עכשיו, ביחידה לטיפול נמרץ ילדים אין את המכונה הזאת בכלל, כי מעולם לא השתמשו איתה שם. הצוות לא יודע להשתמש עם המכונה הזאת בכלל. הביאו מכונה מחדר ניתוח. עכשיו גם הביאו צוות מחדר ניתוח שילמד אותם איך משתמשים, כי אף אחד לא יודע להשתמש איתה. והוא אומר לי, תקשיב, חיברתי אותה למכונת הרדמה, אני נותן לה מכונה שעה. אם המצב שלה יהיה יציב, כן, היציב כמו מקודם, יהיה יציב, נשארים כאן. אם בשעה הקרובה המצב לא יהיה טוב, נוסעים לשניידר.
שבת, ב-6 בצהריים הוא אומר לי את זה. היו נקודות של פחד, היו הרבה נקודות של בכי. הרי תכלס, מצבים כאלה אתה מתכונן להכל. אתה חושב על הכל, כל האפשרויות, הכל עובר בראש. אתה לא חי באיזה עולם אחר. אתה מתכונן להכל. וגם אם חס ושלום הסיפור היה נגמר לא כמו שאני הייתי רוצה שיגמר. אז יש את כולם מכירים את נחשון וקסמן. ובאותו יום שישי כל עם ישראל הדליק נרות, כאילו, מה זה יאה. אם היה עוד אחד כזה, משיח מגיע, כאילו, מה זה, מה? אז מה נפקא מינה, בן אדם פה, לא פה, חי, מת, כאילו, מה זה משנה, כאילו, זה אתה עם השם או לא עם השם? מה זה משנה אם אתה עם השניצל הזה או בלי השניצל הזה, כאילו, אתה עם משהו אחר, כאילו. זה שילוב, זה שילוב שכשנראה סותר, הרב קורא לזה, יש את הבחינה של הכבש, יש את הבחינה של הראיה. יש בחינה עקרונית, יש בחינה של כבש, אני הולך, אני לא צריך להתפלל בכלל, כאילו, מה שהשם עושה זה טוב, כאילו, אתה לא צריך לעדכן אותו מה אתה רוצה, אל תדאג, הוא יודע גם לפני כן, הוא יודע מה הכי טוב, גם זה אתה לא צריך לעדכן אותו, אז ממילא אין לך מה לבקש. זה יכול להיות האמת הצרופה, אבל יש גם צד שהקדוש ברוך הוא בחסדו נתן לנו אפשרות, והוא רוצה את זה, הוא מחכה לתפילות שלנו. זה הראיה שאנחנו משתתפים איתו, כאילו. כולנו עשינו השתדלות רוחנית מאוד מאוד גדולה. אז זה היה מים מהקבר של הבבא סאלי למרוח לה על הרגליים, שמן מהרב אליהו, שמן מהבבא סאלי, שמן מבר יוחאי, מים למרוח עליה, תהילים, הפרשות חלה. ביום ראשון ארגנו כמדומני 3 רכבים מלאים ונסעו לבבא סאלי. במקביל אליהם, בלי שום תאום, הגיעה אליי הגלימה של בבא סאלי. בכיתי, מה אני עושה עם זה? אני לא יודע. אז טוב, כיסיתי אותה. עד לפה, עד לצבא. באיזשהו שלב, אני אגיד לכם, מה תספרו לאף אחד, אני רציתי לשים לה על הראש. אל תשכחו שלא עשו בדיקה על הראש. רציתי לשים לה את זה על הראש ועל החזה שיהיה. אי אפשר לשים לה על הראש, היא מלאה בצינורות, כולל טובוס כזה גדול שיוצא. ועזבו, אי אפשר, אם יראו אותי שאני שם את זה, יהרגו אותי. אז מה עשיתי? חיכיתי שהם ילכו, כיסיתי אותם מהר והורדתי. עם כל מאמץ רוחני, גם ראינו שיפור במצב הפיזי של תהילה. לאט לאט המדדים התייצבו, לאט לאט ניסו להוריד חלק מהמינונים של התרופות. יום חמישי, שאחרי בדיוק שבוע אחרי האירוע, דוקטור שפירו אומר, תקשיב, אתה יודע מה? הגיע הזמן, בוא נעשה לה EEG, בוא נעשה לה בדיקה למוח. אתם לא מבינים איך פחדתי מהבדיקה הזו. חס ושלום, הוא אומר לי, תקשיב, היא הייתה כמה וכמה דקות בלי חמצן, יכול להיות שנגרם נזק למוח. הוא אומר, תקשיב, בשביל לעשות ה-EEG, צריכים להפסיק את התרופה של השיתוק. ב-11:30 ניתקו אותה מהתרופה של השיתוק. נכנסות 2 נשים עם מכונה, עם מלא אלקטרודות, עם מלא זה, מחברים לה כל 2 סנטימטר בראש, שמים לה אלקטרודה. אני יושב לידה, המיטה הייתה פה, אני יושב לידה, פה יושב לי המוניטור הכי משמעותי מבחינתי של המכונת הרדמה. חצי שעה אחרי שהפסיקו את התרופה של השיתוק, אני מסתכל ימינה. המכונת הרדמה עבדה על 15 נשימות בדקה. היא לא נושמת. המכונה מנשימה 15 נשימות בדקה, שזה מעט מאוד, אבל בסדר, זה מה שהיא יכלה לספוג. אני מסתכל הצידה, אחרי חצי שעה, אחרי הסתכלתי גם על השעון, פתאום אני רואה 16. כמעט התעלפתי. בוא נעשה נשימה שלה. חצי שעה אחר כך, ב-12:30, ואני אומר לה, תהילה, את שומעת אותי? ואז היא עושה ככה, שימו לב. אני איבדתי דופק, איבדתי נשימה, איבדתי לחץ דם.
לא, אבל מהר מאוד התעשתי, אמרתי, תירגע אח שלי, אתה כבר שבוע בקפלן, לקחת, עישנת, ישנת, תירגע. ואני שואלת אותה, תהילה, את שומעת אותי? טוב, הכן עבד, זה יכול להיות רפלקס. אני צריך איזה לא אחד. שאלתי אותה, באיזשהו שלב, תהילה, את רוצה שאני אמשיך לדבר? אני לא מדבר, שותק, לא אומר מילה. הלכתי. אף פעם לא נהניתי לקבל תשובה שלילית כמו עכשיו. היא הגיבה, היא דיברה, היא לא דיברה, היא ענתה לעניין, היא עשתה כן ולא עם הראש. הדבר הראשון שיצא לי מהפה זה ברוך מחיי המתים. את לא מבינה מה את עשית. אנשים מדברים איתי בוכים. ממה את מפחדת? תוכו רצוף אהבה, ביתו צפוף לרווחה, ממציא לנו מחילה, לא רק בשעת הנעילה, לך דומיה תהילה. שמה יותר אהבת השם מזה, כאילו מה... ואתה הופך להיות בן אדם אחר, אתה בן אדם אחר לגמרי, אתה כבר לא אותו בן אדם, כאילו. הבונבוניירות האלה שאשתי ואני קיבלנו בשבוע וחצי האלה, נראה לי זה עבודה של 20 שנה בהתבוננות, כאילו. זה כאילו בא לך לחבק את הקדוש ברוך הוא, כאילו, זה כזה... החוכמה זה למשוך את זה ליום-יום, למשוך ליום-יום שאומרים אותי, תשמע, זה לא אומר שפתאום אתה נהיה מושלם, זה לא אומר שהחיים מושלמים, לא, יש עבודה, יש הרבה עבודה. הרבה מאוד עבודה. אבל לפחות אתה יודע שכאילו, בוא נשם איתי, אני לא עכשיו משתגע. עכשיו זה תפילות כאילו של מצד אחד תודה על הנס העצום שקרה לנו. מצד אחד תמשיכו להתפלל, שתהיה בריאה לגמרי, שתצא מפה, שנחזור הביתה. עכשיו תבינו, כל הצוות הרפואי שטיפל בה, כולם באו לראות איך זה נראה, תבינו, אף אחד לא האמין. פשוט נס שאי אפשר לתפוס. היום, שאני יותר משבוע אחרי שתהילה כבר השתחררה מהבית רפואה, יוצא לי הרבה לחשוב איך אני רואה, איך אני מרגיש, איך אני שומר את ההבנה הזאת, את ההרגשה הזאת שהשם אוהב אותי ביום-יום. כל מה שאני אגיד לא ימחיש את ההרגשה הנעימה הזאת והכיפית הזאת. למרות שזה נשמע הזוי, אבל זה פשוט הרגשה של אין כלום בעולם וכל מה שיהיה זה יהיה רק טוב. הללויה, אודה את השם בכל לבב, את אדוני בכל לבב בסוד ישרים וידע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות שגמלני כל טוב. אמן. שגמלך כל טוב, הוא יגמלך כל טוב סלע. אמן.